הכנסת יצחק קרויזר, יושב ראש סיעת עוצמה יהודית, שלום. שלום אריק, שלום לצופים. ראינו מה קורה בדרום, ראינו מה קורה בצפון, פרוטקשן, אגב לא רחוק מאיפה שאתה גר, שוב שריפות, שוב הצתות. אני קצת נשמע כמו תקליט שבור, אבל מה קורה, חבר הכנסת קרויזר? איפה אתם? אז ככה, אתה צודק. ולכן אני חושב שאפשר להבין ביתר סט כמה החשיבות של המשמר הלאומי היא קריטית, ולמה השר בן גביר באמת כל כך מתעקש על התקציב. הסמיכה של משטרת ישראל היא קצרה, ולכן התקציב הוא דרישה גדולה של הכפלת המשטרה והכפלת הכוחות שמתעסקים בעיקר בנושא הפרוטקשן והטרור החקלאי. אבל יש לי תחושה שקצת לא למדתם מהניסיון, כי עכשיו אתם משליחים את כל יהבכם על המשמר הלאומי, בדיוק כמו שהבטחתם לפני הבחירות, תבחרו בנו, יהיה בסדר. עכשיו אתם אומרים, יקום המשמר המעולה, הלאומי, הבעיות ייפתרו. אם לא ייפטרו, מה אז? איך תתמודדו עם זה? אז אתה צודק, יש פה שילוב זרועות. אחד של השר במשרד לביטחון לאומי והתקציב והמשמר הלאומי באמת שנדרש וחובה שהוא יקום. ויש את העבודה שלנו כחברי כנסת, את החוק למאבק בכלי הנשק שנותן כלי משמעותי למשטרת ישראל ולכוחות ביטחון הפנים של מדינת ישראל להתעמת מול הנגע הרע הזה של הכמויות האדירות של כלי הנשק. החוק השני שעבר בכנס הקודם בקריאה טרומית, ומיד שנחזור נאכין אותו לקריאה ראשונה ולאחר מכן נחוקק אותו בשנייה ושלישית, זה חוק הגדרת היום, חוק הפרוטקשן, מה שנהוג לקרוא, חוקים שיתנו כלים אפקטיביים לבעיות האלו שאנחנו וגם אני כתושב הפריפריה, כתושב רמת הגולן בגליל ובנגב סובלים מהם יום יום. תגיד, אני רוצה רגע לשאול אותך, תנסה לא לענות כמו פוליטיקאי, בלי סיסמאות, בישיבות הסגורות שלכם בסיעה, אתם בדיכאון ממה שקורה מסביב? זאת אומרת, אתם רואים את הבור שאתם נמצאים בו, ואומרים לעצמכם מה? וערים לכל הטענות ולכל הביקורת. אבל יחד עם הביקורת מגיע תמיד תפיחה לשכם שאומרים, אנחנו בחרנו בכם, אנחנו מאמינים בכם, אנחנו אוהבים אתכם, אנחנו רוצים שתישארו בתפקידים לא, הקשים שלקחתם על עצמכם. לא, אבל בחייך, אתם מגיעים למקומות של ימין מובהק וצועקים עליכם. אתם תגרמו לזעזוע בממשלה הזאת, כי האלטרנטיבה של לראות את יאיר לפיד ומנסור עבאס ואת כל החברים שהיום שורפים את המדינה, את הכלכלה, מנכסים לעצמם את מערך המילואים, את הטייסים, כל מה שאנחנו רואים בהפגנות כנגד הרפורמה, לא אנחנו אחריות, מבינים שיש אה? כאן מאבק על דמותה של מדינת ישראל. אבל יש עוד אלטרנטיבה, אני לא יודע אם ראית את השער של ישראל היום, מישהו קנה את כל העמוד הראשון, שם תמונה יפה של בני גנץ, קורא לו להצטרף לממשלה, זה ברור שאם זה יקרה, זה יהיה על חשבונכם. אם בני גנץ בפנים, זה אומר שאתם תהיו בחוץ, אתם נערכים לאופציה הזאת? שזה עלול לקרות כי לראש הממשלה יימאס? אנחנו לא מתעסקים בספקולציות כאלה ואחרות, אנחנו עסוקים בעשייה, גם בזמן הפגרה, אנחנו נמצאים בשטח, נמצאים בכנסת, בוועדות שחזרו לטובת העברת התקציב, ועדת הכספים שאני חבר בה, וועדת חוקה שאני גם חבר בה, ובונים את הדרך שלנו, כמו שכבר אמרתי, לסיום ימיה המלאים של הממשלה הזו. חבר הכנסת קרויזר, תודה רבה, תודה שהיית איתנו. תודה לך.